קודם כל, אני רוצה לראות לכם תמונת היום שלנו. שימו לב בבקשה. כמו שאתם רואים כאן, אתם רואים בחורי ישיבה מהפלג, ששייכים לפלג שמתנגד, הם עריקים. הם שוחררו מכלא ארבע ובאו לאסוף אותם בלימוזינות של נשפים, עם, עם סרטים של מלכות יופי. או משהו כזה. אני ממש ממליץ לבדוק מי ארגן את כל האופרציה הזאת. כן, כי לשים ילדים כאלה צעירים בסמלות של מלכות יופי, סרטים של מלכות יופי, זה מעלה לי איזה. זה מעלה שאלה, לא, אבל האמת, אני אגיד לך משהו. תשמע, אני באמת חושב שכל המשחק הרי, כל המשחק של גיוס חרדים לצבא, הוא די פסדה. לא הצבא באמת רוצה ולא הם באמת רוצים, וצריך למצוא את דרך המלך ולאפשר את הקיום, והם ייכנסו לצבא בדרכים אחרות. אבל לחגוג את זה, זה לי בכלל, להפוך אותם לגיבורים, חברה שהופכת גיבורים, אנשים עבריינים, אתה יודע, עזוב אחרי הכל, עבריינים, אתה יודע, עריקים, זה עבריינים, לא יודע, יש חוק בישראל, הם עברייני החוק, הם נכנסו לכלא והופכים אותם לגיבורים, חברה שהופכת אותם לגיבורים, היא חברה חולה, יש לה סיבות, יש לה הכל, אבל צריך להגיד, היא חברה חולה, אפשר להילחם על הגיוס שלהם, אפשר להיאבק, אפשר להפגנות, להפוך אותם לגיבורים, להשקיע עשרות אלפי שקלים בהוצאתם כדי שכולם לפאר ולרמם אותם, זו חברה חולה. וואי, זה ממש מחלה, הפלג, במה פתחתם תמונת היום? הפלג, האנשים הכי קיצוניים חברה חרדית, שמחים שאנשים לא מתגייסים. אראל סגל, אני בשוק. איתן זליגר, כל החברה החרדית עכשיו חולה. מי אמר? חברים, חברים. מי אמר שכל החברה החרדית חולה? החברה שחולה. החברה שחולה. חברים, זה אנשים שהם רואים את התהליכים שעוברים על החברה החרדית. אז הם עושים קצת קרקס, תירגעו. אז אתה לא תגיד שזה קרקס, תגיד לי, אתה אוהב את התמונה הזאת? אתה יודע מה הקטע? שני הבנים שלך לוחמים, אתה אוהב את התמונה הזאת? אני אתה אוהב, לא, כי התמונה הזאת, רגע, לא, לא, אני לא אוהב את התמונה הזאת, אני לא אוהב את הקרקס שאתה עושה. לא, אני לא עושה קרקס, אני אגיד לך משהו. אתה יודע למה זה קרקס? אתה יודע למה זה קרקס? כי זה אצבע בעין, זה אצבע עוד שבועיים אנחנו מציינים פה כמה זיכרון. אתה יודע למה זה? אתה יודע למה זה? זה חוסר ביטחון, זה מראה לי חוסר ביטחון. כן, זה בדיוק מראה לי שהחברים שלהם שחוגגים את כל הנפקדים והעריקים האלה שהם מפחדים. ששוחררו מהכלא! חבר'ה, מי שהתחיל איתם, מי שהתחיל כל ההצגה... בדיוק, צודק 100%, מי שעושה דווקא, שלא יתפלא שעושים לו דווקא בבוא בלימוזינה, עם סרט של מכת יופי אחר כך. מה, אני פה לבד במחשבה, אני באמת, זה נגיד. מאוד אופטימי לגמרי ומאוד של חירות ושל פסח. כל פעם, גם ביציאת מצרים, היה לנו איזו חבורה של אנשים שכל כך מפנטזים על השומים והבצלים והדגה שהם יקבלו חינם במצרים. אני שמח שאני מהחלק שתורם למדינה הזאת, גם סיכן את חייב למדינה הזאת. מה זאת העבודה הזאת לכם? זה מה שרשע אומר, אם שאלתם את עצמך, אבל אם הם רוצים, שיעשו, זה מה העבודה הזאת לכם. חבר'ה, אל תעשה אותם רשעים, הם אנשים שהתחילו שיהיה מבחינה פוליטית, אותם אנשים שלא עשו צבא ורצו לעשות עליהם קריירה פוליטית, אתה יודע, הבן שלי, אני בצבא, אני קצין והילדים שלי וכולי וכולי, חברים, בואו נקבל אותם כאחים, הם התמזגו יחד, כל המלחמה הזאת מי שהתחילו אותה היה בפוליטית. שאפילו החרדים לא חושבים עליהם מה שאתה חושב עליהם, אפילו החרדים חושבים אותו הדבר. רוב החברה החרדית מוקיעה אותם, אומרת שהם הורסים את החברה. אני לא אוהב אותם גם, אני אוהב את זה. אבל אם זה, אתם רוצים להכליל על כל החרדים? מי אמרת להכליל את כל החרדים? וקצת אתה. תשמע, תראה את החיוך שלכם. תראה את השמואל אלקין הזה. ככה עובדים דמגוגים. אתה מבין? אלקיניזם. חביבי, דמוסטונס, אני למדתי עליו. טוב, דמוסטונס. איפה למדת את זה? בפרינסטון? שלמדת בפרינסטון? לא, שם לימדתי בפרינסטון. למדתי בארווארד. אוקיי. בדיוק. לפני שנמשיך, כן, אתה קרן וקסנר, לפני שנמשיך. יש לך תמונה בטוויטר, ארווארד, היה שם יומיים, אני איתן מארווארד. בסדר, לפני...